שאיננה עוד. זה משתד על הבלץ, נכון? היה חלק מאיזה מחזמר על היהודים שבעצם עוזבים את העיירות, את השטטל ועוברים לערים הגדולות. אולי נבואה לזה שיום אחד גם מהערים הגדולות הם ייעלמו. גוגול מספר שהוא מנגן את הניגון הזה לבני הדודים, הוא מנגן בעיניים עצומות, ומאז הוא מנגן רק בעיניים עצומות. גוגול ניצל, עלה לארץ וראה לעצמו מטרה בחיים להקים תזמורות של מפוחיות פה, ביניהם תזמורת ברמת גן. הוא הקים תזמורת בגימנסיה הרצליה, ושם אני גם הכרתי אותו כי אני הייתי סגן מנהל בגימנסיה הרצליה, וממשיכים היום את דרכו. בסוף שנות ה-80 התחילו לנסוע לפולין ולוקחים את גוגול בתור איש עדות. אין יותר טוב ממנו. גם ורשה, בוורשה, גם קורצ'אק, חניר של קורצ'אק, גם אושוויץ בירקנאו וגם תזמורת המוות. הוא נוסע כמה וכמה פעמים. הוא איש כבר לא כל כך בריא, ובשנת 93, 50 שנה למרד גטו ורשה, טקס אדיר בוורשה, מגיעים אליו מכל רחבי העולם, ראשי ממשלות, נשיאים, מלכים, ומישראל מזמינים את ראש הממשלה דאז, רבין עליו השלום, ורבין אומר שהוא מוכרח לנסוע עם אנשי עדות, עם אנשים שניצלו. בין היתר יוזמן שמואל גוגול ונוח פליגר. בסופו של הסיפור, אני כבר שמעתי אישית עם נוח פליגר. אני אחזור אל נוח פליגר, אני חושב, מחר מחרתיים, בעוד איזשהם סיפורים. ובסוף הטקס הם יטוסו לקרקו והם יצאו לסיום כאן, ואז גוגול הולך הביתה, מספר לפליגר, היום תיקנתי את בלז על הרמפה בבירקנאו לפני ראש ממשלת ישראל, הפעם בעיניים פקוחות, סגרתי את המעגל, אני גוגול הילד שהגיע לכאן, ועכשיו חוזר בתור אדם מבוגר ומנגן לפני ראש הממשלה, אני יותר לא חוזר לכאן. 3 שבועות לאחר מכן האיש נפטר. האיש, כמו שאמרתי, כבר היה חולה, כבר היה אחרי כמה וכמה התקפי לב. אז הנה עוד סיפור קטן, גדול, קצת שונה בעצם מהסיפורים האחרים. כי הסיפורים האחרים הם לא מעניינים, הסיפורים האחרים אולי הם אפילו משעממים, אבל הסיפורים האחרים הם לא פחות קשים. כי בסיפורים האחרים, בדרך הכי בנאלית, נרצחו 1.5 מיליון יהודים פה, ואתם יודעים מה הסיבה שהם נרצחו. יש רק סיבה אחת, כי הם יהודים. וכדאי שזה אנחנו נזכור. השמש כבר שוקעת לפי התפנית. השעה היא 4:00. אנחנו נעשה את הטקס באיזשהו מקום שמירי תבחר,